צהריים טובים. וואו. אוקיי, אנחנו עוברים פה על כמה לאווים מאוד מאוד בסיסיים. כשאתה עומד לדבר על הומור או להפעיל הומור, המרחק הזה של 10 מטרים מהשורה הראשונה היא טאבו, ממש. הטאבו השני הוא, לעולם אל תנסה להצחיק אנשים אחרי ארוחת צהריים. והנה אספנו גם את השני. והשלישי זה השולחנות הענקיים שאתם יושבים מסביבם, וזה מייצר בועות כאלה של ניכור בין כולם. אז אני ניצב פה מול 3 מכשלות, וזה על המקום. ג'וני ביקש ממני מראש להגיע לפני, לא להגיע כמו איזה מקצוען ישר לבמה ולהתחיל להמטיר עליכם מלל, אלא להגיע קודם ולאכול עם האנשים ולדבר עם האנשים ולשתות קפה עם איזה 1 או 2. ואומנם אכלתי לבד, כי יש גבול, אבל דיברתי עם כמה אנשים, ואני רוצה לומר על זה מילה או 2. כולכם, עד כמה שהצלחתי להבין, כולכם עוסקים בדברים מאוד רציניים. העמותה שלכם היא העמותה החשובה ביותר בעולם. העמותה שלכם, העולם היה חסר באופן מהותי אם היא לא הייתה באה לעולם ולא הייתה קיימת. הבעיה היא שאתם באמת גם מאמינים לזה. כלומר, אתם לוקחים את העמותה ברצינות ואת עצמכם ברצינות, וזאת הבעיה עם דברים רציניים. הנטייה שלנו לקחת אותם ברצינות. אני חושב שרצינות היא overrated. אין לי מילה בעברית, אז אני לא רוצה לגרום בקצרים בפינת התרגום שם, אבל הרצינות היא overrated, ו זה לא חוכמה לעשות צחוק מדברים מצחיקים. זה לא חוכמה לצאת קול ושובב ונעים עם דברים באמת שהם כלילים וחסרי תוכן שיש לו איזושהי גרביטציה. אבל לבוא כליל, למרות שאתה יודע שאתה עושה דברים רציניים, זה אומנות. ועל זה אני אנסה לדבר איתכם היום, מכיוון שאני חושב שלזה אני מקדיש את 20 שנה האחרונות בחיים שלי, להבין את העניין הזה עם ההומור היהודי. היהדות חושבת שהיא דבר מאוד מאוד רציני, אתם יודעים. זה אלוהים, זה מצוות, זה חיים ומוות, ואף על פי כן היהדות מאמינה, היא מאמינה בהומור. אני כבר הרבה מאוד שנים רץ ברחבי הארץ וגם קצת בחוץ לארץ עם מופע שמתחיל בבדיחה יהודית כדי להבין מי עשו לצחוק ממנה. אוקיי? הנה, אני מספר לכם אותה. ומי שכבר שמע, אני מבקש ממנו סליחה. פעם היה פוגרום. חצי מהבדיחות היהודיות מתחילות במילים. פעם היה פוגרום. זה כבר עושה מצב רוח טוב. פעם היה פוגרום בעיירה יהודית אחת, והפוגרום צ'יקים, קוזקים, מגפיים עד הברכיים, לפידים, גרזינים, עוברים בקטה בקטה, משאירים אחריהם הרס וחורבן. זה באמת מראה לא משעשע. בקצה אותה עיירה, בקצה השטייטל, יש בית קטן, צריף, רעוע, ובתוכו יהודי זקן, ירא שמיים, שמבין מתוך מה שהוא שומע מבחוץ, שזה כנראה הערב האחרון בחייו. אז מה הוא עושה? מה עושים? הוא לומד, כי הוא צדיק. הוא מוציא את הספר, הוא פותח איפה שהסימנייה, והוא לומד את הלימוד האחרון בחייו, אז דמעות זולגות לו על הדף, וזה רציני מאוד. פתאום הוא שומע את הדלת חורקת, דלת עץ ישנה. ועל המפתן, הסיוט של כל יהודי, פוגרומצ'יק אדום משנאה, הפגיון שלו נוטף דם, היהודי שלנו מבין שכנראה זהו זה, אז הוא סוגר את הספר, מסדר את הכיפה עליה לראש, עוצם עיניים ואומר, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם,
אשר קידשנו במצוותיו וציוונו למות על קידוש השם. הפוגרומצ'יק כבר ראה איזה דבר אחד או שניים בחיים שלו. דבר כזה הוא עוד לא ראה. שום דבר לא הכין אותו לסיטואציה כזאת. מה עושים עכשיו? אז הוא מתנשם עמוקות, מתלבט לפה, מתבלבל לשם, מסתובב, פונה לצאת. היהודי קם אחריו, אוקיי, זה כל מה שרציתי. הבדיחה הזאת נבדקה סטטיסטית. אני איש מקצוע, אני את הבדיחות שלי בודק מדעית. היא נבדקה סטטיסטית, וסטטיסטית היא לא אמורה להצחיק איש. אפילו לא אדם אחד. בוא נתחיל בפילוח שיטתי של הציבור הישראלי. אני מתחיל עם הציבור החילוני. 80% מדוברי העברית הם חילונים, ולהסביר לחילוני מה זה הם. זה מקרה אבוד בהגדרה. הם לא כתוב בשום ספר. אתה לא יכול לצלם בזירוקס ולגמור את זה בחצי שעה. אתה צריך להכיר מתוך הבית, על הדרך הענוגה שבין הכיור לבין השולחן, לראות איך משפחה שעד לפני רגע התנהגה באופן כמעט נורמלי, עוברת להם. אבל 80% לא יבינו את זה, ואם הסברת בדיחה, הרסת את הבדיחה. אז איבדנו אותם, אני אמשיך הלאה. יש בתוך הציבור הדתי שאמור להבין, פלגים, יש את הדתיים פורטה, אתם יודעים, הדתיים מאוד, חרדלים, חרדים, בריסקרים, you name it. ניסיתי עליהם את הסיפור הזה, הם מבינים כל פרט, אבל לא תראו חיוך על הפנים שלהם. א', כי אין להם את השריר. ב', כי הדתי פורטה ממשיך להתנדנד לאורך כל הבדיחה. ובסוף הוא אומר, כן, אבל מבחינת עיקר ההלכה, הוא לא היה חייב לברך, והוא מוצא את החשק לספר בדיחה בחמש, שש שנים הקרובות. איבדנו גם אותו. יש רוחנים, מכירים רוחנים? האנשים האלה שכיפתם לבנה, ובאמצע מין דקל דקורטיבי. האנשים האלה כשהם רואים רמזורים מתחילים לרקוד. ניסיתי עליהם את הסיפור הזה, ומשום מה הרוחני, הברסלבר, הקרליבך, הרוחני, הפסיכוטי, ברגע שהגעת לברכה למות על קידוש השם, הוא משוכנע שזאת הפואנטה. שם הוא נוטש אותך, נכנס לתוך בועה של אקסטזה דתית, ואומר, איזה צדיק, איזה צדיק. הוא אומר, חכה שנייה. חכה שנייה, זה בדיחה, חכה לסוף. הוא לא יחכה לסוף. איבדנו גם אותו, ויחד איתו 3% מהציבור הישראלי. הגענו בשעה טובה לציבור שאותו אני מייצג לפעמים. אתם פה אנשים מתוקנים, אז אני אדבר בלשון נקייה. החבר'ה שבאפריקה קראו להם צפונים, אוקיי? המרוקאי הממוצע מקשיב לבדיחה הזאת בסבלנות, אבל לקראת הסוף הוא תוקע בך מבט ואומר לך, מה אתה מנסה לרמוז? מה אתה מנסה לרמוז? שבמרוקו לא היה פוגרומים? מה אנחנו לקקנו דבש? פה יבואו צעקות, יבואו תוכחות, ואיבדנו עוד 12%. עם מי נשארנו? נשארנו עם עמותת נשות קולך. בדקתי את זה. עם עמותת הנשים האורתודוקסיות, הפמיניסטיות, שגם הן כמובן לא תצחקנה, כי אין אישה בסיפור. אין אישה בסיפור, היא לא תצחק, היא צודקת, יש את העקרונות שלה. מוריי ורבותיי, הנה בדיחה יהודית לא מזיקה, שסטטיסטית לא אמורה להצחיק אף אחד. והעובדה שפה, אחרי יותר מדי פולקס, אני מדבר על האוכל, זיהיתי גל מסוים של צחוק בחדר הזה עם האקוסטיקה באמת קטסטרופלית, בעיניי זה לא פחות ולא יותר נס גלוי והוכחה שסטטיסטיקה זה לא הכל בחיים. מפה, תודה רבה. מפה אני מתחיל, אני עם הסיפור הזה הולך באמת כבר הרבה שנים. אני חושב שהומור הוא חשוב מכמה בחינות. א', כידוע לכם,
כסף זה מוקצה. והיהודי המצוי נקלע בין חיבתו המסוימת לכסף, לבין העובדה שהוא לא מחבב את חיבתו לכסף. מכל מיני סיבות, כן? ובעיקר הוא לא מצליח לראות מה הקשר, מה יכול להיות הקשר, בין ערכים ואידיאולוגיה לבין כסף. אנחנו שונאים רודפי בצע. למרות שאנחנו שונאים להיות באוברדרפט גם כן. והרבה פעמים אתה אומר לעצמך, אם אני ניגש לבקש או לאסוף כסף, טוב שאני אפתח באיזה בדיחה. בדיחה שוברת את הקרח. אני חושב שהגישה הזאת של הומור כטקטיקה היא מעניינת, אבל היא לא תמיד תעבוד. מה היתרון הגדול של הומור? בכלל, למה היהדות מנסה לקדם הומור? למה הסיפור היהודי מתחיל עם הומור? להזכירכם, הסיפור היהודי מתחיל עם הומור. איך קראו לילד העברי הראשון? לילד העברי הראשון קראו יצחק. נכון. למה קראו לו יצחק? כי שרה צחקה. מאוד מעניין. נכון? באופן חלקי זה נכון. להזכירכם, לא כולם פה חתני תנך. לפני 3,700 שנה, אישה בת 90 מבאר שבע, עשתה בדיקת הריון, יצא לה חיובי, והיא הגיבה ב... וככה הכל התחיל. ככה מתחיל הסיפור היהודי. לפני 3,700 שנה, אישה בת 90 מבאר שבע, עושה בדיקת הריון, יוצא לה חיובי, והיא מגיבה ב... שנאמר, ותצחק שרה בקרבה. היא לא צוחקת בכל רם, היא... ואת הפף הזה, אנחנו לא שוכחים לה 3,700 שנה. להזכירכם, מספר פסוקים משם כתוב, ויפול אברהם על פניו ויצחק. כן? אברהם לא צחק אל תוך הצווארון, ולא פף. אברהם נפל על הרצפה עם הרגליים למעלה, כמו שצריך. ואף אחד לא זוכר את הפסוק הזה. כלומר, אני חושב שההומור היהודי חי בין גאווה גדולה לבין הכחשה. אנחנו נורא גאים בהומור היהודי. אנחנו נורא גאים באחי מרקס ובפיטר סלרס ובדני קיי, ואנחנו גאים ביאספן ובשולם עליכם וברוחם אברהם בלילה ובכל הקומיקאים האדירים שקמו לעם הזה, ויחד עם זה אנחנו קצת מתביישים בהומור. מה הדבר הגדול בהומור? למה לתרבות לפתח הומור? למי יש פה רעיונות? מה טוב בזה? למה לי כתרבות להעלות על נס את האופציה של הומור? מה? תראה, ההצעה של פרויד הייתה, זו ההצעה של פרויד, שההומור היהודי פותח כתוצאה מהצרות, כתוצאה מהסבל המתמשך, כתוצאה מהאנטישמיות, פיתחנו כברירת מחדל הומור. אני לא מסכים עם זה. יצחק קדם לכל הגזרות והאנטישמיות והגירושים שבעולם. אני חושב שהעם היהודי מפלרטט עם ההומור שלו מקדמת דנא. אני מקבל את האופציה. מה טוב בהומור? מוריי ורבותיי, הומור אי אפשר לזייף. ואין דבר שקל יותר לזייף, להעמיד פנים, מרצינות. כל טמבל חסר כישרון יכול להעמיד פנים שהוא רציני. כל אחד יכול. אתה לא יכול להעמיד פנים שאתה בעל הומור או שאתה מצחיק, שזה שני דברים שונים. אתה לא יכול באמת להעמיד פנים. לכן אני מציע, מי שבוחר בהומור כטקטיקה לשבירת קרח, שיחשוב טוב טוב עד כמה הוא באמת בתוך זה, עד כמה הוא מאמין לעצמו שהוא מתבדח. אני אתן דוגמה נוספת, והיא באמת בדיחה יהודית על כסף. למען האמת היא בדיחה ירושלמית. כמה ירושלמים יש פה? די הרבה. יפה. קודם כל שיהיה ברור, אחד הסיפורים הירושלמים המסורתיים
הוא הסיפור שגם אני שמעתי מאבא שלי, על משפחה שחוזרת הביתה מבית כנסת בשבת, ובדרך רואה מטבע. כדי שהסיפור ירגיש ישן, לרוב אומרים שזה שילינג. ואז מיד הכל זז לתקופת המנדט, רואים שילינג על הרצפה, ואז כמו שבאמת קרה, אבא שלי ניגש ודורך על המטבע. שבת 10 בבוקר, חזרו מהבית כנסת, כסף זה מוקצה. הוא עומד על המטבע, כעבור שעה וחצי אח שלו חוזר מהבית עם סנדוויץ' ומחליף אותו. ברוך השם, המשפחה של אבא שלי היו 9 אחים, ולמרות שהשבת יצאה בשבע וחצי, זו הייתה שבת קיצית, היו מספיק אנשים שיעמדו על המטבע הזו ויתנו לעיגול הקטן לדגדג אותם דרך הסוליה ולגרום להם לחשוב על כל הממתקים שהם יקנו מחר במכולת. אני את הסיפור הזה שמעתי כל כך הרבה פעמים בגרסאות שונות. זאת אומרת, מי החליף את מי, האם שבת יצאה בשבע וחצי או בשבע ועשרים, לא משנה. דבר אחד בטוח, תמיד אחרי שסיימו לספר לי את הסיפור הזה, הייתי שואל אותם, ולמחרת, במכולת, מה קניתם? וכולם אמרו לי, לא זוכרים. את הצורה של העיגול בסוליה של הנעל של שבת, כולם זכרו. את השעה וחצי שהם חיכו ודמיינו, כולם זכרו. את המימוש של השילינג למחרת במכולת, אף אחד לא זוכר. וזה עוד דבר מפתיע לגבי כסף. והנה, אספר לכם את הבדיחה הירושלמית. במאה שערים היה שנורר, אז עוד לא אמרו פאנדרייזינג. קראו לזה ביידיש כמו שצריך. הבן אדם היה שנורר שבזכותו ישיבה גדולה עמדה על רגליה. פעמיים בשנה האיש היה נוסע לצפון אמריקה, ויש לו כתובות רגילות שבהם הוא כבר יודע אחרי 20 שנה, כן? מי ייתן לו 100 דולר ומי ייתן לו 10,000 דולר, מי יתרוך לו את הדלת בפרצוף ומי יזמין אותו לכוס תה עם עוגיות. והנה הוא מגיע למנהטן בפעם אולי ה-20 לדלת שבה הוא תמיד מקבל כוס תה, שתי עוגיות יבשות מדי וצ'ק על 10,000 דולר, תבינו תקילין. ומכיוון שהוא יודע שזה מה שמחכה לו, הוא מרגיש טוב, הוא דופק בדלת, הדלת נפתחת והגביר עומד עם חלוק רחצה ומראים עליו ואומר לו, אתה? אתה לא מתבייש להראות פה את הפרצוף שלך? עוף לי מהעיניים לפני שאני קורא למשטרה. והוא צועק ומגדף ומקלל וטורק לו את הדלת על הפנים, והשנורר שלנו בתדהמה מוחלטת, הוא אוסף את עצמו, מחכה דקה, דופק שוב על הדלת ואומר, סליחה, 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 אל תכעס, רק לשאול מה קרה? מה עשיתי? אז הוא אומר, אתה לא מתבייש לשאול מה עשית? תגיד לי, כמה שנים אני נותן לך 10,000 דולר? הוא אומר לו, כבר קרוב ל-20. הוא אומר לו, אל תגיד קרוב, 20. אז תראה לעצמך שהשנה, הנכד שלי, הנכד היחיד שלי, החליט שהוא עולה לארץ, ואיפה הוא רוצה ללמוד? בישיבה שלכם בירושלים. ומה אמרו לו? לא התקבלת. אז נניח שהוא לא עבר את בחינות הסף, נניח שהנכד שלי אידיוט. חסרים לכם אידיוטים? עליי אתם עושים חוכמות? תעוף לי מפה מהדלת לפני שאני קורא למשטרה ולבריונים שלי. בעט בו, השנורר שלנו כבר מרגיש מיגרנה עמוקה בדרך במדרגות, הוא מבטל פגישות עם כל מישהו היה אמור לראות באותו יום, מרים טלפון לישיבה בירושלים, צעקות, איך אתם לא מתביישים? ביישתם אותי, אל תענו לי בכלל. אז נניח שהוא אידיוט, חסרים לנו אידיוטים, ומגיע למלון, מקלחת קרה, נשכב, לוקח שני כדורים, נשכב על הספה להירגע, לא עוברת דקה, דפיקות בדלת, במלון. הוא פותח את הדלת, זה אותו אחד, זה הגביר, זה שלפני רגע בעט בו. והוא עומד בפתח ואומר לו, שמע, אדוני, חשבתי קצת על ההתנהגות שלי, והייתי חייב לבוא לפה, תשמע, אני יכול להיכנס? בבקשה, תיכנס. הוא נכנס, מוציא את הפתקס צ'קים, יש לך עט, לוקח עט, רושם לו צ'ק על 9,950 דולר, ואומר לו, תשמע, זה שהישיבה שלך בירושלים נבלות, נבלות, אבל אתה, את החלק שלך צריך לקבל. אני ברשותכם רוצה להתעכב על הבדיחה הזאת.
קודם כל זו בדיחה רעה. זו בדיחה שבאה ממקום של רוע לב טהור. עם זאת, אני רוצה לומר עליה כמה דברים לזכותה. א', כל כולה מלאכת הטעיה, כל הסיפור הזה נועד כדי שלא נוכל לנחש על מי טיפול הבדיחה בסוף. כל הסיפור הזה נועד להפתיע אתכם, כי איש לא צופה מראש שהבד גאי, שהמנוול בסיפור הזה, יהיה השנורר שלנו. מלאכת ההטעיה הזאת מביאה אותי לחשוב שאחד התפקידים של ההומור היהודי זה לחנך אותנו שדברים הם לא מה שהם נראים. ובעבודה שלכם, של רובכם, למרות שאתם עוסקים בעמותות שונות ומשונות, זה חשוב מעין כמוהו, ההומור כתרגול. איך נראה צדיק? איך נראה רודף בצע? איך נראה אדם בעל ערכים? איך נראה כלומניק? התשובה היא, אין דבר כזה. אין דבר כזה. ההומור היהודי, אם מתרגלים אותו, אם מאמינים בו, אם לוקחים אותו ברצינות, ואני בעד לקחת דברים רציניים בצחוק ודברים מצחיקים ברצינות, אם לוקחים את ההומור היהודי ברצינות ומתרגלים אותו כמו שמתרגלים את תזונה בריאה, כמו שמתרגלים ספורט, כמו שמתרגלים את האינטלקט, הוא מרגיל אותך בסופו של דבר לא ללכת שבי אחרי סטריאוטיפים, ובעבודת הקודש שאתם עושים זה דבר מאוד מאוד חשוב. אין מראה של צדיק. הרבה פעמים גם סיפורי התלמוד עובדים ככה שאתה לא תדע מי פה הגיבור ומי פה הנבל או האיש הבעייתי. מוריי ורבותיי, יהודי תופס את אשתו על חם ביום רביעי, משליחה אוף שלם לפח. אבל מה זה צריך להיות? היא אומרת, תעזוב, אני הכנתי את זה לשבת שעברה. בקושי אכלתם חצי מהכנף. עבר שבוע, יאללה, לפח. הוא אומר לה, תסלחי לי, אולי עבורי ועבורך, זה לא ראוי לאכילה, אבל שלוש קומות מתחתנו, חי יהודי שאין לו כלום, וזה בשבילו סעודה. הסכימה איתו, תראו מראה יפה, יהודי ואשתו מתכופפים אל הפח, מושים משם את העוף, מסלקים ממנו כל מה שדבק בו, ותאמינו לי, דבק בו. עוטפים יפה במה שעוטפים, יורדים שלוש קומות, דופקים בדלת, השכן נורא מתרגש, בחיים לא אמרו לו שלום במדרגות, פתאום משלוח מנות כזה, קובעים להדק קשרים, עולים למעלה, כשהם עולים למעלה כל אחד מהם מרגיש למד ובניק, וכדי ליהנות מהצדיקות הפתאומית, כל אחד תופס קורסה בסלון, ונהנה ממנה 20 דקות. למה 20 דקות? כי סירנה. מכיוון שסירנה, אז פותחים את התריסים בזהירות, זה אמבולנס. ועל המיטה בדרך לאמבולנס זה השכן. ותנוח דעתכם, זה לא חשמול, זה לא אירוע מוחי, זה העוף. זה הרעלת קיבה כבדה. היהודי ואשתו עולים על האוטו ונוסעים לחדר המיון בהדסה, עין כרם, לבקר את האיש בחדר המיון. שעה אחרי שהם חוזרים, מצלצל הטלפון, השכן נפח את נשמתו ומת. כשהם חוזרים מההלוויה, אומר היהודי לאשתו, תראי כמה מצוות. תראי כמה מצוות ביום אחד. גם גמילות חסדים, גם ביקור חולים, גם הלוויית המת, ואת עוד חשבת להעיף את העוף לפח. מורי ורבו, אני מכיר את הבדיחה הזאת שנים. אני שובר עליה את הראש שנים. מה טוב בה? זה מה שטוב בה. אל תלך שבי אחרי סיפורים על צדיקים, ואל תלך שבי אחרי סיפורים על רשעים. הבדיחה תמיד תבוא במפתיע. אני אתן לכם עוד אחד כזה. אתם מן הסתם רובכם מדברים יידיש טוב יותר ממני, גנבתי קצת מהפאנל הקודם ודיברו פה אנגלית, כאילו זה כנס של עמותות. מדברים יידיש? מה פשר המשפט? נישט אופשה בסגרת. על זה לא מדברים בשבת. מתי יהודי משתמש במשפט הזה? כשהוא רוצה לדבר על משהו בשבת. מתי יהודי אומר אני לא רוצה לרחל? כשהוא רוצה לרחל.
נכון? אני לא רוצה לרחל, אבל אני נגד אלימות. אני נגד אלימות, זה פתיח למשפט שיסתיים בהצעת עונש מוות, נכון למישהו? אני נגד אלימות, אבל ככה מדברים, ככה מדברים עברית, ככה מדברים יידיש, ככה מדברים יהודים. נישטוף שבס גרט עובד ככה, זוהי בדיחה עתיקה, זה קורה בשבת בבוקר, בבית כנסת, מנשה ניגש ליחזקאל ואומר לו, נישטוף שבס גרט, אבל שמעתי שאתה מוכר את האוטו. אומר לו יחזקאל, נישטוף שבס גרט, אבל תאמין לי, בובלה כמו חדש, 40 אלף שקל, גרוש לא פחות. אומר לו, מנשה, נישטוף שבס גרט, אבל במקרה ראיתי אותה, טרנטה, הרמת גרוטאות, 15 אלף מחיר אחרון, אומר לו יחזקאל, נישטוף שבס גרט, אבל אני לא פייר, 40 אלף שקל זה 40 אלף שקל, נישטוף שבס גרט, נישטוף שבס גרט, קובעים להיפגש במנחה. הולכים הביתה, חמין, תוספת לחמין, חרטה, שלוש זמירות, מתים על המיטה, נעשה נס, מצליחים לקום, חוזרים לבית כנסת, ניגש מנשה ליחזקאל ואומר לו, נישטוף שבס גרט, 25 אלף, מחיר אחרון, אומר לו יחזקאל, נישטוף שבס גרט, אבל זה כבר לא אקטואלי. זה אותו קו. זה אותו קו בדיוק. זה אותו קו כמו שיש סיפור בתלמוד שמתחיל במילים מעשה ברבי אליעזר שהיה מהלך בדרך והייתה רוחו גסה עליו מפני שלמד תורה הרבה. זה התחלה של סיפור. מעשה בצדיק שחזר מהישיבה הביתה והייתה רוחו גסה עליו לא מכיוון שהוא חזר מדיסקוטק, לא מכיוון שהוא חזר מאיזה מסיבה של הוללות, הוא הייתה רוחו גסה עליו מפני שלמד תורה הרבה, ברגע הבא הוא פוגש מישהו, הוא אומר לו שלום, ואותו רבי צדיק שם לב שהאיש הזה מכוער מאוד, והוא אומר לו, תגידי, כולם אצלך בשכונה מכוערים כמוך? והסיפור ממשיך וממשיך, אבל כל המערכת הזאת מנסה לחנך אותנו לשבור סטיגמות פשוטות מדי, לצאת מהבנליות. מוריי ורבותיי, הפיוט היהודי, המזמור שאנחנו שרים בתפילה ובשבתות, נועד כדי להשיג את האפקט הזה. תמיד שירים עצובים יקבלו מוזיקה שמחה, ושירים שמחים יקבלו מוזיקה עצובה. מכיוון ש-90% פה לפחות אשכנזים, אתם בוודאי יודעים שהקטע השמח היחידי ביום כיפור, בבית כנסת האשכנזי, הולך ככה. איי, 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 ישמנו וגדנו, נכון? זה שיר בלחן של זמר פיראטים על הסיפון, והמילים הם אשמנו ובגדנו. אנחנו הספרדים ביום כיפור, הקטע השמח ביותר בתפילה הולך סקילה, שרפה, הרג וחנק. יהודים הלחינו את רשימת הפרוצדורות של ההוצאה להורג. תראו לי עוד עם שהלך כל כך רחוק. אנחנו שרים חתנו לפניך, חפלה, אנשים קמים לרקוד. יש גם שירים עצובים ביהדות. אוי ושמחת בחגך. האינסטינקט של המלחין היהודי, ראית מילה שקשורה לשמחה, אתה מלחין את זה במינור. זה אינסטינקט יהודי עתיק. ועוד שבועיים, פחות או יותר, ליל הסדר, ואתם בעצמכם תשבו מסביב לשולחן ותשירו את השיר ואיש העמדה, שכבר בשורה השנייה שלו מתפוצץ משמחה. אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו חלותינו. אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו חלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו. כמעט בוכים בסוף. וזה קורה באותו שיר.
שורה קטסטרופלית, מוזיקה עליזה, טיפת אופטימיות לקראת הסוף, טרח, דיכאון רוסי עמוק. ולגבי הנישוב שבס גרט, הרי כולנו פעם למדנו אלגברה. ובשיעורים באלגברה לימדו אותנו שאם יש משוואה, ויש לה שני אגפים, ופה יש X, וגם באגף השני יש X, הרי שבאופן עקרוני אתה יכול להוריד את ה-X מפה, ולהשמיט את ה-X משם, והמשוואה תעמוד. נכון? על פי אותו היגיון מתמטי, אפשר היה להגיע למסקנה, שגם בבדיחה הזאת על מנשה ויחזקאל, אפשר למחוק את הנישוב שבס גרט של מנשה, ואת הנישוב שבס גרט של יחזקאל, והבדיחה תעמוד. טעות. טעות חמורה. אם הורדתם את הנישוב שבס גרט, מתה הבדיחה. למה? כי זה לא אלגברה, זה הומור יהודי. תודה רבה לכם. אם לג'וני יש שאלות, אני אענה על שאלות. ברורים, משהו זה. לא. תודה רבה. ממש ממש תודה. כמו שאמרתי, בגלל זה באתי אני.